מה את שלווה? שלווה. אני נינה. לא. לא ככה. אני שחקנית. מדוע אתה אומר שתנשק את האדמה שעליה אני דורכת? צריך להרוג אותי. כמו את השחף. לפעמים אני נשמעת לעצמי כמו... זה לא משנה. אני רוצה להיות במקומך. שנייה, אני מתחילה שוב. אני רוצה להיות במקומך. אין לך מושג כמה שאני הייתי נותנת בשביל להיות במקומך. אתה מפורסם. אבל אנחנו? אנחנו חיים חיים רגילים. של חוסר עניין. אבל אתה חי חיים של חשיבות. של זוהר, של עניין. זה כי אתה מפורסם? מן הסתם זה אומר שאתה גם מאושר. לא? A E C פלם C, לא E, C. בסדר. נק נק. Who's there? Me, I kill you. זה קטע כזה טוב. הוא טוב. אני הייתי בטוחה שמדובר בלפחות שני בני אדם. כשהבנתי שזה כבר אותו בן אדם, אז בהחלט הרים לי את הקטע. אז מה שחר? יש לך דבר קולנוע? אני נראית לך כמו טיפוס של קולנוע, ממש. אני באה לתת את התהליך של החזרות. אגב חזרה, אתה יודע שחשוב לי לשמוע את דעתך. אז מה חשבת? זה מצולם? בסדר, אל תפריע לעצמך. זה אתם שמפריעים לי. עזוב אותם רגע. תגיד לי מה חשבת. מה, לא אהבת? תראי, זה לא שלא אהבתי, את שחקנית טובה, באמת, זה פשוט... פשוט מה? הליהוק כזה, זה לא הפתיע אותך קצת? פחדתי שזה מה שיקרה, שאני לא ארד דרכך את נינה כמו שרציתי שהיא תהיה. וואו, רגע, כמו שרצית שהיא תהיה. אני חשבתי שאתה זה שאחראי על הליהוקים, אני רציתי לבוא ולהודות לך. תראי, את ידידה טובה שלי ואני חייב להגיד לך את האמת. טוב מתערב כאן. אין לי מושג למה, אבל הוא התעקש עלייך. אני חשבתי שנועה מתאימה יותר. רציתי להודות לך. וואו, לא היה לי מושג, בואו, נראה לי שאני הולכת. את לא כועסת, נכון? חשבתי שתאריך היא כאמת. וזה לא משנה מה אני חושב, נינה כבר שלך. תראו, תראו. אבל זה כבר הודעה חמישית שאני משאיר לך, ותשמעי, זה לא ילך ככה, אנחנו מנסים להרים פה הצגה, ואת פשוט לא מגיעה לחזרות, כאילו שחר באמת זה חוסר אחריות מטורף, זה לא לעניין כל הדברים שאת עושה לנו, פתאום נעלמת לנו, פתאום מחליטה שאת לא מגיעה להצגה, אי אפשר ככה. באמת שחר, את מסננת אותי מאתמול, כבר 12 וחצי, התחלנו חזרות בבוקר, אי אפשר ככה שאת לא מגיעה. שחר, לא. שחר, אתה בטוח. לא מסתובבת פה באזור, אנחנו פשוט לא מוצאים אותה. לא ראיתי אותה, היא לא הייתה פה היום. למה לא באתם לפגישה? שחר. לא. שחר. כן. למה קיבלת שחר בכלל? אולי שכחתי. זה אתם אלה שעושים את הסרט על שחר, נכון? כן, יש לך על חבר שלנו. אבל רק דקה, אנחנו באמצע חזרה.
קצו לך 5 דקות הפסקה, תעבוד על טקסט, ותהיה יותר דרמטית. אוקיי. טוב, יאללה, בוא, אני אני מבין שלא הייתי קשור להחלטה לתת לשחר את התפקיד של נינה. תראה, זה לא שאני חושב שהיא שחקנית רעה, זה פשוט לא התפקיד בשבילה. היא מופנמת, מתאים לתפקיד יותר משני. ידידה טובה שבאתי צריך להגיד את האמת. לא ציפיתי שתיקח את זה בצורה כזאת. לא מגיעה לחזרות, וכשהיא מגיעה ממלמלת את הטקסטים ואז הולכת, לא יוצרת קשר, אומרת שהכל בסדר, מוזרה. לא ככה אני מצפה מהשחקנות הראשיות שלי לעבוד. אתה חושב שהיא ציפתה שתקטול אותה בצורה כזאת? זאת העבודה שלנו, עבודה קשה, תובנית. זה לא אישי. מה אתה בכלל מבין? זה לא קולנוע פה. אנחנו לא יכולים לעבוד על הצופים. מה שהם רואים זה מה שיש. משחק טוב, זה במקום הראשון. מי שאין לו את זה צריך לדעת. שלום, את אמא של שחר, אנחנו רוצים לשאול אותך כמה שאלה. למה מצלמה? רגע, אני לא מצטלמת ככה, אני מאוד מצטערת, אני לא מצטלמת ככה, סליחה. לא, רגע, שנייה, תגיד לי איזה צד יותר טוב. ככה? אולי ככה? לא, רגע, כן, כן. היא נאמנו, אנחנו ממש עוד יפה. מה אני אגיד לך, הילדה הזאת, היא נכנסה לסיטואציות כאלה. אני כבר לא יכולה איתה יותר. אני אמרתי לה, שחר, אם את נכנסת לסיטואציה הזו, אני לא אעזור לך, אני לא אציל אותך מדבר כזה. תדעי לה, את נכנסת. היא לא בבית, היא המעט שבבית, היא לא אוכלת, היא לא שותה, היא מתבודדת. אני לא יכולה יותר, אני לא יכולה יותר איתה. היא צריכה להתמודד עם זה לבד, אני משחררת. כן, תודה. גם שחר אמור להיות בחזרה הזאת, לא? אמורה אז. החליטה להבריז דווקא שהכי צריכים אותה. לא, זה פשוט לא מקצועי. אני יותר דואגת מאשר כועסת. ממש ממש מלחיצה אותי. מה את יכולה לספר לי על שחר? היא החברה הכי טובה שלי, אבל אנחנו מאוד שונות. שלא תבין, היא בן אדם מדהים, באמת. יש לה אבל בעיה רצינית של חוסר ביטחון. כאילו כל מילה קטנה יכולה להרוס אותה לגמרי. בשביל להיות שחקנית, חייבים לדעת לסנן. יכולה ללמוד ממני. ולא, היא החליטה להיעלם, לברוח, לדפוק את כל ההפקה. לא, אין דברים כאלה, זה לא אנושי. איך הגעת כששמעת שהיא קיבלה את התפקיד של נינה? אני? פרגנתי, באמת. כאילו, סבבה, שתקבל את התפקיד. למרות שכולם חשבו שזה יהיה התפקיד שלי, ושאני נכנס עכשיו. אבל לא, לא כועסת. בסדר, שיהיה. יש לך מושג איפה היא יכולה להיות? תראה, בדרך כלל במצבים כאלה היא מתבודדת. לא יודעת, זה קצת ילדותי, אבל היא מחפשת את המקום הכי נטוש, הכי שקט שיש. לא יודעת. יש מתחת לבית שלה איזה ואדי כזה? שקט. הייתי שם פעם. לא יודעת. יש מצב, יש סיכוי שהיא נמצאת שם עכשיו. האמת, רציתי ללכת, אבל לא יודעת, למי יש זמן עם כל החזרות האלה? הנה. שחר, אנחנו יכולים לדבר איתך שנייה? לא, תכבה את המצלמה. אני לא רוצה להצטלם ככה, תכבה את המצלמה. אנחנו הסכמנו שעושים סרט ואת קמת וברחת, אז אולי כדאי שבכל זאת... אני לא ברחתי. בשביל מה זה טוב? המשחק שלי. מה חשבתי, שאני אקבל את נינה והכל יהיה אחרת? שאני שחקנית יותר טובה? שאנשים יאמינו לי? לא, כי כל זה לא קרה. או שאת יושבת כאן, או שאת מחליטה שאת קמה ומראה להם שהם טעו. לא יודעת, אני צריכה לחשוב על זה. אתה יכול לעזוב אותי לבד? שחר.
כי בתכלס הקהל לא יודע, הקהל לא יודע, לא מכיר את הטקסט שלכם. בסדר, אבל בכל זאת. מה את עושה פה? קצת מאוחר מדי, הייתי אומרת, ברח, נעלם. טוב, אני הבמאי, אני מחליט מה קורה. טוב, אבל רון. אני הבמאי. אבל אני עבדתי על זה, רון, וירד שם. אם הוא לא יוצא, הוא יכול להגיד לא, יש לכם מחזה. תנו לה הזדמנות. קדימה, תעלו לבמאי. איפה הייתה כשהיינו צריכים אותה? And some peace tonight in the arms of the angel. טוב חבר'ה, יש לנו שחקנית ראשית, בואו נמשיך בחזרה. אני לא שפוקה, תני לי, לחוצה, מה נראה לך? אולי יש לחוצה במצלמה הזאת עכשיו, תודה? רן, אתה זוכר שירית בשחף? אז כן, הייתי מין... מין שחף טועה. כשאני על הבמה, אני מרגישה חזקה, אני מרגישה יפה, אני שלמה עם עצמי. כשאני כבר משחקת, אני עושה את זה מתוך אהבה. קו הירח שקשה שהוא בורח, היא מרגישה כמה עלה פתאום נטושה, מנסה להתגעגע. בצד הדרך יש לה פינה, אבל אין ערך, אין מנגינה, מתנגנת במקום הקנאה. לא נולדנו שווים,